بالحلقة السادسة تعرفنا أكثر عن مفهوم التوراة الشفوية، وعرفنا إنها باليهودية الحخامية زيها زي الحديث بالديانة الإسلامية. مثل ما بالديانة الإسلامية مش ممكن نفهم القرآن بدون الحديث، هيك الحخامات بيدعوا إنه مستحيل نفهم كتاب العهد القديم بدون التوراة الشفوية. عدا عن هيك، بحسب إيمان اليهودية الحخامية التوراة الشفوية كانت موجودة قبل التوراة المكتوبة، حتى إنه آدم وحواء اتعلموها، بينما التوراة المكتوبة موسى استلمها بجبل سيناء. واللي بيآمنوا بهيك بيدعموا رأيهم بتفسير آية من التوراة بطريقة فيها تلاعب بالكلمات، وعساس هذا التفسير المغلوط الحخامات بيعتبروا إنه سلطة التوراة الشفوية أعلى من سلطة التوراة المكتوبة، وإنها أهم منها ومحبوبة على قلب الله. بهاي الحلقة الأخيرة من سلسلة جذور الديانة اليهودية وتأثيراتها رح نتطرق للعلاقة بين اليهودية الحخامية واليهودية المسيحية، وهيك نتعمق أكتر بالفروقات بيناتهم. بالإضافة رح نعرف إذا الشخص اليهودي ممكن بالفعل يكون بنفس الوقت مسيحي. تابعونا. מה היו היחסים בין היהדות הרבנית לבין היהדות המשיחית? אז כבר בברית החדשה אנחנו רואים חיכוכים גוברים והולכים. כלומר, יש פה שני זרמים שזה כמו שתי רכבות שעל מסלול, על אותו מסלול, בהתנגשות. כלומר, זה או שאתה מקבל את המשיח ישוע, או שאתה מקבל את הדת הרבנית. יש פה שתי יהדויות מתנגשות, ובספר מעשי השליחים, כבר בבשורות, אבל בספר מעשי השליחים, אנחנו רואים איך היהדות הרבנית הגיבה ליהדות המשיחית, והיא לא אהבה אותה. תזכור, כבר במאה הראשונה, היהדות הרבנית שולטת ביחד עם הצדוקים בעולם היהודי. עוד הבדל חשוב בין היהדות הרבנית ליהדות המשיחית, החוקרים אומרים, חוקרי התקופה אומרים שהיהדות הרבנית הייתה מפלגה פוליטית. היו לה שאיפות פוליטיות לשלוט על העולם היהודי. ליהדות המשיחית מעולם לא יהיו שאיפות פוליטיות. התלמידים של ישוע מעולם לא רצו לשלוט בסנהדרין או להיות מלכים. לא היו להם שאיפות פוליטיות. ההפך הוא הנכון. הלימוד או התורה של ישוע, ההפך הוא הנכון. בדיוק. אז ליהדות המשיחית מעולם לא יהיו שאיפות פוליטיות, הם רק רצו לבשר את הבשורה. ולשרת את האחר. אז שוב, אז אתה אומר, מה היחסים? אז למשל אנחנו רואים ששאול, פולוס, מי שמכונה עם פול, שאול התחיל בתור יהודי פרושי, ומה היה התפקיד שלו? לחסל יהודים משיחיים. והייתה לו שאיפה להתקדם ולעלות ולהיות קנאי. והוא אומר, אני עליתי יותר מכל בני גילי בישיבה. הוא למד בישיבה של רבן גמליאל, והוא אומר, אני הייתי חכם יותר מכולם. ואחת המטרות שלו הייתה לחסל את היהודים המשיחיים. עד כדי כך, שהוא אפילו היה מוכן ללכת לדמשק, ולהסגיר יהודים משיחיים לבית הסוהר, לקלוא אותם. נכון. אתה מבין? זה לא ייתכן. הם מאיימים על ההגמוניה, על השלטון של היהדות הרבנית. אז היחסים כבר מההתחלה לא היו משהו. עכשיו, מה הבעיה? תחשוב, הנה, עכשיו, אם הצופים שלנו יבינו את זה, הם יבינו את כל מה שרצינו לומר. מה הבעיה? ליהדות הרבנית, כל מי שמצטרף הופך להיות יהודי. אז היהדות הרבנית גדלה, וכל החברים שלהם יהודים. גם היהדות המשיחית גדלה. כי הם בישרו לגויים, היהודים המשיחיים בישרו גם ליהודים וגם לגויים. אבל היהדות המשיחית, הגויים שמצטרפים, לא חייבים להיות יהודים, לא הופכים להיות יהודים, נכון? הם שומרים על הלאום שלהם, אז ככל שהיהדות המשיחית גדלה, אחוז הגויים היה גדול יותר, עד שבסוף אחוז היהודים בתוך היהדות המשיחית היה כל כך קטן, שהוא היה הוא היה בטל בשישים, הוא נבלע, לא היה לו שום משמעות. אז מה שקרה לנו, שיש לנו בעצם, בוא נחשוב על זה כמו שתי כנסיות. יש לנו במאה הראשונה, איך אתה אומר כנסייה בערבית? כניסי. שתי כנסיות, שתיהן יהודיות, 100% יהודיות. יש לנו כנסייה רבנית, כנסייה משיחית. שתיהן יהודיות לגמרי, 100% יהודיות. כל מי שמצטרף לכנסייה הרבנית הופך להיות יהודי. הכנסייה הרבנית גדלה, אבל 100% יהודי. הכנסייה המשיחית, מי שמצטרף לכנסייה המשיחית, יכול להיות יהודי, יכול להיות גוי, נשאר גוי.
אם גוי מצטרף לכנסייה המשיחית, הוא נשאר גוי. אז הכנסייה המשיחית הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, ובסוף יש יותר גויים מיהודים בכנסייה המשיחית. אז היא יותר מזוהה עם הגויים. אז הכנסייה הרבנית מסתכלת על הכנסייה המשיחית ואומרת, מה, זה הגויים, זה הדת של הגויים. הדת המשיחית היא הדת של הגויים, כי כבר במאה הרביעית, קבעו את זה. כבר במאה הרביעית יש לך יותר גויים מיהודים משיחיים. תחשוב, כנסייה שהתחילה בתור משהו יהודי בלבד, הפכה כבר במאה השלישית הרביעית למשהו שמזוהה עם הגויים. אז עכשיו יש לנו את היהדות הרבנית מול הכנסייה הנוצרית. אז מי שמצטרף לכנסייה הנוצרית הוא כבר לא יהודי, הוא נוצרי. אז אני מסתכל על זה עכשיו כשאתה מדבר ומסביר את הנקודה הזאת, אני רואה השאיפה של היהדות הרבנית זה לגרום לכל גוי שהוא מגיע לאמונה בלוגוס, ברעיון של התורה שבעל פה, הוא הופך להיות מיד באופן אוטומטי יהודי. בדיוק. עכשיו, השאיפות של היהדות הרבנית זה לגדול מול הכנסייה המשיחית. בדיוק. ומצד שני גם יש להם שאיפות פוליטיות. שאיפות פוליטיות, לשלוט. כן, לשלוט ולגדול ולהתרחב. בדיוק, להיות שומרי הסף של העולם היהודי. לשלוט על העולם, בעצם מה שיש לנו היום במדינת ישראל זה די קרוב לזה, כי בעצם הרבנות מתוחזקת על ידי המדינה. היא חלחלה בתוכה, למרות שהיא לא שולטת, אבל באיזשהו מקום כן היא שולטת. עכשיו, אני אספר לך, אתה יודע, אני יוצא לפארק עם הכלב שלנו, ואני פוגש ישראלים בפארק. ואנחנו כבר הפכנו להיות כמו איזה קהילה, כל הזמן מדברים על תיאולוגיה, מדברים על האמונה, ישראלים דתיים וחילוניים, לא משיחיים. וישראלי אחד אומר לי, גולן, אתה כבר לא יהודי, אתה נוצרי. אני אומר לו, רגע, לאט. אני שואל אותו, תגיד לי, גוי שמאמין במשיח, למשל יפני, הוא נשאר יפני או שהוא הופך להיות משהו אחר? יפני שמאמין באמונה המשיחית. לא, הוא נשאר יפני. שוודי שמאמין באמונה המשיחית, נשאר שוודי? כן. ערבי שמאמין באמונה, נשאר ערבי? כן. יהודי שמאמין באמונה המשיחית, נשאר יהודי? אומר לי, לא. הוא התנצר. מה? אבל זה לא מדעת עצמו, הוא מושפע. נכון, והוא לא מבין שהאמונה לא קובעת את המוצא. המוצא שלך נקבע לפי ההורים שלך. נולדת להורים סינים, אתה סיני. נולדת להורים ערבים, אתה ערבי. נולדת להורים יהודים, אתה יהודי. במה אתה מאמין זה כבר בחירה שלך. את המוצא הבן אדם לא בוחר. המוצא הוא לא מקבל אותו. והמוצא לא מתחלף עם האמונה. אתה מבין? אבל אותו ישראלי הוא לא מבין, הוא אומר, כן, אבל גולן, אתה התנצרת, אז אתה לא יכול להיות יהודי. כי הוא לא יכול לקלוט איך אפשר להיות יהודי שלא מאמין ביהדות. אבל הוא לא מבין שזה יהדות. אנחנו נקפוץ לשאלה הבאה, כי אתה מתייחס, כן, בדיוק, אתה התחלת לגעת בנושא הזה, האם יהודי יכול להיות משיחי? אז כן, הוא מושפע מהדעות האלה, לכן הוא לא על דעת עצמו, אומר לך לא. כאשר מקבל דברים אחרים, יפני, מאמין בישוע, הוא נשאר יפני, אבל נוצרי. בדיוק. הוא לא מקבל אותך כיהודי. אבל היום, מה שקורה שהעולם, עכשיו העולם קנה את הבלוף הרבני, את ההברקה הרבנית הזאת, שהאמונה קובעת את המוצא, ואז יש לך מוסלמים, נוצרים ויהודים. ויהודי לא יכול להיות נוצרי, או שאתה יהודי, או שאתה נוצרי, או שאתה יהודי, או שאתה משיחי. אנחנו אומרים, רגע, סליחה. ישוע היה יהודי? חד משמעית, כן. אז מה, הוא התנצר? מה זאת אומרת התנצר? אם הוא היה משיח, מה? שמעון, התלמידים של ישוע. היהדות הרבנית ככה היא מקבלת את זה. שהוא אכן התנצר. יגידו לך שישוע התנצר, הוא עזב את היהדות. נכון. רגע, תקרא את הברית החדשה, מתי ישוע התנצר? איפה כתוב שישוע התנצר? הרעיון המבריק של הרבנות הייתה להגיד, אנחנו היהדות היחידה. ואנחנו קובעים. בדיוק, ויש דלת מסתובבת. מי שנכנס ליהדות שלנו, לא חשוב אם הוא גוי או לא, הופך להיות יהודי. מי שיוצא מהיהדות הרבנית, מפסיק להיות יהודי. ולכן אני, אם אימצתי את ישוע המשיח, עזבתי את היהדות הרבנית. אתה יודע, מפה אנחנו יכולים גם להבין את המציאות של האדם שהוא נולד עיוור,
והמשפחה שלו, ההורים שלו פחדו פחד מוות, שיוציאו אותם מהמסגרת שהם ינידו אותם. ההורים שלו, ההורים של אותו עיוור. הם יכולים להגיד להם, אתם מנודים מאיתנו, וזה היה פחד. ההורים של אותו עיוור בבשורת יוחנן, אמרו, אנחנו מפחדים, הם לא רצו להגיד, תשאלו אותו, הוא מספיק מבוגר. הם פחדו להגיד, להזכיר את ישוע המשיח, שמה הם ינודו. וזה באמת מה שקורה ליהודים משיחיים. ולכן יש אתר חרדי באינטרנט שנקרא יהודי או משיחי. מה הם רוצים לרמוז? שאתה לא יכול להיות יהודי משיחי, כי זה דבר והיפוכו. למה? כי מבחינתם היהדות היחידה זו היהדות הרבנית. ואנחנו אומרים לא, מה פתאום? במאה הראשונה לא הייתה יהדות אחת, היו כמה יהדויות, והיהדות המשיחית פתוחה לגויים וליהודים. גוי שמאמין במשיח נשאר גוי, יהודי שמאמין במשיח נשאר יהודי. إخوتي هيك بنكون وصلنا لنهاية سلسلة جذور الديانة اليهودية وتأثيراتها. بهاي السلسلة استضفنا دكتور غولان بروشي اللي هو باحث في كتاب العهد القديم وفي كتابات فترة الهيكل الثاني. دكتور بروشي أعطانا معلومات قيمة وغير متوقعة. هاي المعلومات بتساعدنا نفهم التغييرات الجذرية اللي صارت بفترة ولادة المسيح، واللي شكلت من جديد مفهوم اليهودية وغيرت مجراها كلياً. حكينا منهن اليهود، كيف تكونت ديانة يهودية حخامية بعيد عن اليهودية الكتابية، أساسيات هاي الديانة، اختراعها لفكرة التوراة الشفوية، علاقتها مع اليهودية المسيحية، ومواضيع شيقة أخرى. وطبعاً شرحنا عن تأثير كل التغييرات على أيامنا هاي. فأنا بشكر الرب على هاي السلسلة، وإحنا متوقعين تكون عنا لقاءات أخرى مثيرة بالمستقبل مع دكتور غولان بروشي. حالياً بشجع كل شخص ما تابع السلسلة إنه يشاهد الحلقات ويشوف المفاجآت اللي فيها. النعمة معكم.